להפקה הזאת קוראים מסע. זה בעצם הפקה על שיריו של מאיר אריאל. מדובר על מסע ותקופות בחיים, כל שיר מייצג תקופה מסוימת, ויש בתוך עלילה מובנית ששני בלשים בעצם מחפשים את הרוצח. אמרנו שאנחנו רוצים לעשות ערב על שיריו של מאיר אריאל. ותוך כדי עבודה, כל אחד משך לעולם שלו ולסיפור שלו בחיים. והחלטנו לשזור את זה לתוך מסע, כשתוך כדי משחקי אימפרוביזציות, הבנו שתמיד כל אדם, אז התקופה שלו העכשווית נראית התקופה הכי קשה או הכי שמחה. וכשהיא עוברת, פתאום יש תקופה אחרת יותר קשה והכי שמחה, ואז קיבצנו את כולם. תיכנסי לאוטו וניסע. לא! עולת בגשם, בוכה. תיכנסי כבר לאוטו וניסע. הסתכלתי לפה, הסתכלתי לשם. לכל הכיוונים הסתכלתי. לאן שלא זכלתי, משחק זה גורם לך לחייך, אתה רואה אנשים, אתה מכיר חברים, אתה בעצם מביע את עצמך בתוך המשחק. זה עושה לי טוב להיות פה, זה עושה לי טוב לשחק, זה עושה לי טוב לראות את החברים, לעבוד עם שירלי, להיות בבית ספר הזה בכללי. את שירלי אני מכירה כבר שנים, ועל זה שהיא לוקחת ילדים ומכניסה בהם אומנות, ודרך אומנות מלמדת אותם את החיים, ודרך אומנות מרפא. ומבחינתי זה הדבר הכי חשוב שיש. טוב שיש חברים, וזה שהיא כאן והדור הצעיר רואה אותה בשבילו, זה מגדיל אותו מבפנים. להרגיש אומן ותיק כמוה עם דור צעיר ששואף, אז זה נותן להם תחושה של שייכות. מה השייכות הזאת? תגדיל אותם למקומות מאוד מאוד גדולים, לא בהכרח במשחק, מבפנים שלהם. לראות אותה ככה, אתה יודע, עם ג'ינס ובא ושרה איתם וזה, אז הם מבינים שכולנו אותו דבר. בשדה ירוק, על גבעת לולה, שמה הבנות איפה תלולה. אף פעם לא ימדתי שזמרים, כאילו, יש להם אדרנלין כמו של שחקנים ואפילו יותר. ועוד בכלל, שזמר כאילו משכמות ומעלה להדיר. שכאילו הוא באמת פינה מהזמן שלו ובא לפה, ובמקום כאילו לעשות חזרות על מה שהוא עושה, הוא בא וישב איתי ואמר לי מתי לעלות בשיר, מתי להוריד בשיר, שאני אדע כאילו מתי זה מתאים לכל שלי, וכאילו תודה, תודה אחי. אני בעד מה שזה מייצג. כל העניין של צורך בתרבות, להשקיע בתרבות כדי שזה יקדם את החינוך, כדי שנוכל להגיע לעתיד טוב יותר. אני חושב שמסע, הפקה מאוד מושקעת, עם המון שירים, הקלטות, המון שחקנים מסביב, גם על הבמה, גם מחוץ לבמה. פה אתה מרגיש את החבר'ה, אני גלית, עובדת עם דבר כזה נקי וטהור, מבחינתי זה מאוד מרגש.